רוצים לפנות כבר עכשיו לכיכר דיזינגוף, בהמשך עוד תתקיים שם תפילה של הרב ליאו די, שכולנו זכינו להכיר השנה בנסיבות מאוד מצערות. שרון לולו, ארגון ראש יהודי, נמצאת שם כבר עכשיו. בוקר טוב שרון. בוקר טוב. אז אנחנו באמת נמצאים בתקופה שלא מפסיקה לאתגר אותנו, ונראה שהדת היהודית, היהדות, הזהות היהודית שלנו נמצאת תחת מתקפה. איך מרגיש כרגע ארגון ראש יהודי עם החלטת בית משפט לא לאפשר את ההקפות, את בניית הסוכה? אנחנו כבר נמצאים כבר לקראת סוף החג, מה הסיכוי גם שזה ישתנה? אשמח לשמוע ממך קצת. כמובן שזה דבר מאוד מצער, אבל אני בטוחה שראש יהודי מאמינים באמונה שלמה עד הסוף, וגם אני בתור מי שלומדת כאן תורה בתל אביב וחלק מהארגון, מאמינים עד הרגע האחרון שההקפות השניות יצאו לפועל. אלפי אנשים כל שנה מגיעים, גם כמו שידוע, גם היה את אירועי יום כיפור, וגם מגיעים להקפות השניות ברחובות תל אביב לשמוח איתנו ולשמוח בתורה. תשמעי, אני רוצה ברשותך לייצג טיפה את הקולות החרדים והמודאגים בתל אביב, שאומרים ראש יהודי הוא גרעין תורני שעוסק במיסיון, תניחו לעיר תל אביב, היא לא מעוניינת בפעילות הזו. מה את יכולה לומר לאותם קולות? וגם מסתבר כנראה שיש לטיקט הזה ביקוש, כי אחרת כל מי שכרגע רץ לבחירות המוניציפליות לא היה מרגיש צורך להשתמש דווקא בעניין הזה כדי לזכות בעוד העדה ובעוד קולות. אני יכולה להגיד שאני הגעתי לראש יהודי כבר חוזרת בתשובה. חיפשתי מקום שייתן לי שורשים, כאילו להתחבר גם לעצמי וגם לתורת ישראל ולשורשים שלי בעצמי. אני באמת חושבת שהתמונות מראות שאלפי אלפים מעם ישראל הגיעו מתל אביב, מתוך תל אביב, לשמוח איתנו בשמחת התורה. אז אני לא יודעת כמה, כאילו, כמה, אם הרוב זה אלה שחושבים בקיצוני לצד השני. את אומרת, זה לאו דווקא משקף את רצון הרוב. את מתכוונת להישאר לתפילה שמארגן הרב ליאו די הבוקר? כן. כן, אז את תהיי שם בכיכר. אני, כל עוד יש תפילה, אני נמצאת. אנחנו כן. כמובן נמשיך ונעקוב אחרי האירועים שם. שרון לולו מארגון ראש יהודי, תודה רבה. תודה רבה לכם.